אני חושב שהסיפור של המסורת הספרדית ירושלמית, ששוב, אנחנו מבינים פה שזה תהליך דינמי, הוא מתמשך והוא ממשיך להתפתח, אפשר דרכו לבחון גם את הדבר הזה שנקרא מוזיקה ישראלית. מה זה מוזיקה ישראלית מקומית? אנחנו התרגלנו שמוזיקה ישראלית זה אריק איינשטיין, וזה האינסטינקט כזה, נכון? דברים שבעצם נולדו כאן עם הרבה השפעה אירופאית, רוק'נ'רול כזה או אחר. ובעצם מה שקורה בסיפור הירושלמי, זה המפגש הזה, שהוא ממשיך לחפש את עצמו בין העולמות השונים שהתקבצו לכאן, והמפגש שקורה דווקא פה ולא בשום מקום אחר, כנראה באינטנסיביות הזאת, של מסורות שונות שנפגשות במקום אחד. והשיחה הזאת, בסוף שהיא מצליחה להוליד משהו חדש, אחר, שאתה אומר, זה הדוגמה למוזיקה ישראלית. כן? מוזיקה ישראלית שהיא, כמו תראה, אם תרצה, זה סוג של תיקון לכור ההיתוך, או כור היתוך הפוך, שבה דווקא יש מקום לקולות השונים, ובלי אפילו היררכיה מאוד מאוד ברורה. אם כן, בוא נגיד, כן, יש רגל שנטועה עמוק בתוך המזרח, אנחנו גם חיים פה במרחב הזה, המזרח התיכון, אבל גם המזרח התיכון הוא מרחב שיש בו הרבה דינמיות, הרבה תנועה, הרבה גמישות, ואני חושב שזה גם, אפשר לקחת משם הרבה השראה למה איך יוצרים מרחב שאפשר מתוכו ליצור משהו שהוא באמת מייצג בצורה ייחודית את מה שקורה פה. אתה אומר שבעצם ירושלים זה עמק יזרעאל של חובבי הפיוט. כן, אפשר, אבל לא רק חובבי הפיוט, זה מה שאני אומר, תראה את אהוד בנאי לדוגמה. אתה מקביל את זה למעשה, כאילו למעשה החלוצי. למעשה החלוצי, לגבעתרון. אבל תראה באיזה גמישות, כאילו, ירושלים של זהב, נהיה לחן של קדושה, וגם דברים, תופעות כמו מוזיקה של אהוד בנאי. זה אפשר בקלות למשוך משם חוט, אני חושב, לפחות בחלק מהשירים שלו, זה עוד איזה, כשהוא באמת מצליח לגעת ב-DNA הישראלי הזה, שהוא מצליח לגעת בהרבה, כי יש בו גם כן את התנועה הזאת איכשהו בין העולמות. כלומר, אם ישאלו נניח עוד 50 שנה, עוד 100 שנה, מה הייתה התרומה של, נקרא לזה, מדינת ישראל לתרבות, נקרא לזה, הפיוט של יהודי המזרח? יגידו, כן, הנה פה בעצם נוצר אותו כור היתוך כזה. עכשיו תראה מה קורה. לפני 20 שנה, היה אולי נגן קמנצ'ה אחד בישראל. הכלי הזה בכלל לא הכירו אותו. פתאום, זאת אומרת, זו הייתה תנועה הפוכה. כן. פתאום, שרוני קצת נגע בזה לפני כן, אולי ירחיב. אחרי הפיוז'ן, שאוקיי, יש פה כביכול, נפתחת השיחה, אז מתעורר גם הצורך דווקא ללכת לעומק של השורשים הייחודיים, כדי להשאיר את הדבר הזה, נכון, העומק והאומץ, אז פתאום יש פה בארץ תופעה של אנשים פתאום מלא נגני קמנצ'ה, מלא נגני אוד, אנשים שנולדו פה ודווקא חשוב להם לשיר בערבית, כלומר, תנועה הפוכה לפיוז'ן, והפיוז'ן הוא באמת דבר נורא חמקמק ובעייתי. הוא יכול לפגוש את הפער ואת האמצע הזה, שהוא לא פה ולא שם וגם משעמם. הוא יכול להיות, לנבוע מתוך איזה חיבור עמוק לשורש מוזיקלי מובהק וייחודי וסאונד ודינמיקה ספציפית, אבל שהיא גם פתוחה למרחב. הבלנס הזה הוא מפתח נורא חשוב. כן, רוני אמר פה לפני כן, בשיחה ככה בינינו, באמת ששנות ה-90 היו איזה רגע, את תרחיב על זה, שנות ה-90 היה פה איזה רגע אזורי, נקרא לזה כך, שבו בעצם ישראל נפתחה לאזור, כן. וזה, כן, מבחינה הזו באמת יש פה איזה רנסנס בתקופה, בבקשה. אמרתי קודם שכאילו גל הפיוט, היה לו גל מקדים, גל של ריכוך בהקשר הזה של תרבות ערבית באופן כללי. לא היו פה אף להקות פיוט, עד כמה שאני זוכר, עד שנות ה-2000. קדם לזה, ה-90's, כאילו שנות ה-90, בוסתן אברהם, יאיר דלל, בעיקר מופיע בעולם ופחות בארץ, גם זה גם תהליך. מוזיקת עולם קראו לזה. קראו לזה מוזיקת עולם, אמרתי שגם אני חטאתי בלהקה כזאת, במחאות. קצת רומנטיקה טיפה. כן, עכשיו זה ריכך, זה פתח לאנשים את האוזן, קודם כל לשמוע עוד, לא שמעו, לשמוע קנון, אתה יודע, זה דברים שלוקח לאוזן להתרגל, כאילו, לצלילים האלה, לפעמים קנון יכול להישמע כלי מאוד אגרסיבי למי שרגיל לפסנתר ודברים כאלה. זאת אומרת, השנות ה-90 היה מעין ריכוך, כן, לקראת מה לא שמישהו התכוון לזה, אבל שוב, זה דינמיקה טבעית. בשנות ה-2000 כבר יכולת
לעשות מוזיקה ערבית, יהודית, תקרא לזה איך פיוטית, או ערבית, לאו דווקא פיוטית. אז אתה יודע, זה מדהים, כי מה שבעצם אתה אומר, שבסופו של דבר, המרחב הארץ ישראלי הזה נפתח אל האזור. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מדברים על ישראל כאיזה משהו, כאיזה בועה, כאיזה משהו מוגבל. מתברר דווקא שברמה של המוזיקה, יש פה דווקא איזה עקרון רצף שהתפתח. על איזה ישראל אתה מדבר? כי עולי עיראק ומצרים בסוריה לא היו צריכים להיפתח. זה הם, כאילו... לא, אני מדבר על הדור שנולד בארץ. ארצות ערב זה הם, התרבות הזאת היא שלהם. אני מדבר על הדור שנולד בארץ, שעבר סוציאליזציה של שנולד הגבלה. בארץ, כן, של הגבלה. כן. פתיחה אולי לא לתרבות של האזור בלבד, אלא לגלות. כי הגלות היום מתחילה להיות נושא חם, והעניין הזה של קונטרפקטה, זה מושג מוזיקולוגי, של לקחת שיר מבחוץ, לקחת שיר של עבד אל-והאב, ולהכניס אותו לתפילה, לשנות לו את המילים למילות תפילה. לגייר אותו. אז היא הייתה עד שנות ה-90, היו לה היא הייתה עבירה כפולה. היא הייתה עבירה ברמה של הלכה יכלה להיות, או על שנות ה-70, לא משנה, עד שהרב עובדיה יוסף, אבל יש לה תמיד בעיה הלכתית, שהאם אתה מביא לי את החוץ הזה הלא צנוע, הלא מתאים לבית הכנסת, אבל היא גם עבירה לאומית. היא עבירה לאומית כי עד אז חושבים, למה אנחנו נביא עבד אל-והאב? בוא תתלחין בעצמך, תביא רחמים אמר, למה אתה צריך אותו? ובשנות ה-90, אם הרב עובדיה יוסף נתן את החותמת על הערבים בתוכה תלינו כינורותינו, אז בשנות ה-90, אז הרב תרבותיות נתנה את האישור של למה לא? למה לא למצוא את עצמנו בתוך התרבות הפרסית או התרבות הטורקית, או למה לא בעצם? אנחנו בעצם מדברים על תהליך שקורה לאורך השנים, שהגיעו לפה, גלי העלייה האלה היו צריכים, המוזיקה הייתה צריכה כמעט להסתתר בבתי הכנסת. היא הסתתרה בבתי הכנסת. הסתתרה בבתי הכנסת, ושם גם עברה תהליכים מכל מיני סוגים. כמו שהסתתרה, זה היה, בית הכנסת, כמו שיואב פלד אומר, זה היה המקום היחידי שהייתה לגיטימציה לשים את התרבות הגלותית שלך, את התרבות של המזרח, על השולחן. ומה שבעצם פתח את האוזן, כמו שאתה אמרת, לדבר הזה, ובעצם יצר איזשהו עניין בחברה הישראלית בתור קולקטיב, זה השנים האלה של ריכוך בעצם האוזן על ידי כניסה של הפיוז'ן, של מזרח ומערב, הגל הזה של מוזיקת עולם שהיה פה בשנות ה-90, ואז נכנס גם הבשורה המדינית. יש גם שנים של תקופה שנראה שהולך להיות פה איזה שלום, איזה חיבור בין יהודים לערבים או משהו כזה, זה חלק מהקונטקסט הזה. אזכיר לכם שבאמצע שנות ה-90, מיד אחרי חתימת הסכמי אוסלו וזה, פיירוז באה להופיע בירדן. אז מאות ישראלים נסעו, רובם, לדעתי, ממש לא שמעו פיירוז לפני זה. אבל זה הפך להיות כזה, כאילו, למען התהליך הזה, למען הקירוב, כמו שאתם אומרים, ההתפתחות, ההשתלבות במרחב, מה שנקרא. ואז בעצם יש גם משהו שקורה, חוץ כל מיני תהליכים, גם סוציולוגיים שאתה הזכרת, ואז בעצם בית הכנסת יכול בעצם לצאת החוצה. אוקיי? יש דברים שיוצאים ממש מבית הכנסת החוצה, והיום אנחנו רואים דברים ששייכים לבית הכנסת, כמו הסליחות, נכון? יש מופעי סליחות, אני בתור נגן שנגן גם... כן. אלול זה חודש עמוס. בדיוק. כן. סליחות, יש בקשות, יש... זה חודש העבודה, כמו שאתה יודע שאין עבודה בעומר, בסליחות, זה החודש. זה התחיל מאוד מאוד במאמץ, ולאט לאט זה נהיה יותר ויותר קל. אני כתבתי מאמר על אדון הסליחות, והתפלאתי לראות, הוא הגיע לרדיו מאוד מוקדם, כבר בשנות ה-50, אפילו עזרא אהרון כתב איזה מין עיבוד כזה לאדון הסליחות, שמשלב עיראקי וירושלמי, והוא יצא, ואחר כך, אבל בעצם מי דחף את זה? יצחק לוי, שהיה מוזיקאי, ויחד איתו, גם יהורם גאון היה שם, הם הוציאו בוסתן ספרדי. וזה היה מאמץ, הם אמרו, זה כדי להכיר את התרבות שלנו, שיכירו את התרבות שלנו. זה גם עוד לא היה ערבי. הם בחרו באדון הסליחות, הם בחרו במשהו מאוד מאוד, מאוד מאוד נשמע טוב, חסידי כזה. כן, אבל לאט לאט זה,
עד שזה לאט, בהדרגה, הדברים... זו הייתה הוורסיה של איש חסיד היה. אני יכול להוסיף שחלק מהרנסנס של הפיוט בעשור שניים האחרונים, גם הוא נובע בין היתר מהמוביליות שעברו מה שכונו בעבר עדות המזרח. זאת אומרת, מוביליות מעמדית, חברתית, כן. זאת אומרת, הכניסה אל מעמד הביניים, במסות, תהליכי ההנגשה להשכלה גבוהה. זאת אומרת, כשאתה מדבר על ההנגשה להשכלה גבוהה, אז גם החשיבה הופכת יותר מופשטת. אתה רוצה, מה שנקרא, להתחבר הרבה פעמים למוזיקה, לא רק מתוך עולם בית הכנסת, אלא מתוך העולם התרבותי שלך. זאת אומרת, המוזיקה הופכת, הפיוט הופך ממשהו שהוא מסורת למשהו שהוא תרבות. אני חושב שכאילו, כשאני מסתכל על השלב הבא, אולי, אני חושב שיש הרבה מה ללמוד מכל 100 שנה האחרונות, ולנסות מתוך זה לקחת השראה לאיך אפשר להעמיק עוד יותר את הדבר הייחודי הזה שקורה כאן. ואפרופו אקדמיה למוזיקה וכן הלאה, זה עדיין כאילו לא יאמן שמישהו יכול לסיים, לא חשוב הוא באיזה מגמה או באיזה כלי, באיזה סגנון, אקדמיה למוזיקה, והוא לא עבר, או שאולי תגיד שזה השתנה, והוא לא עבר לפחות קורס אחד משמעותי של מבוא למקם. זה קורה עדיין? קורה. אז זה, תמיד, זה כאילו המקום שמסמל שאנחנו עוד לא למדנו מספיק. מה זה אומר לחיות במרחב עם הפוטנציאל האדיר שיש לחיות במרחב משותף, שיש בו תרבויות עם עושר, כאילו עם כל העושר התרבותי שיכולות להביא לשולחן, ואתה לא רוצה להנדס את זה יותר מדי, אתה רק רוצה לאפשר למפגש הזה להתרחש ולשפה משותפת שיכולה לבנות עוד קומות. עכשיו זה בירושלמי, באופן טבעי זה כאילו קרה, יותר גם אולי גם בגלל הענווה שהייתה של נגיד מלחינים או יוצרים, כאילו מזרחיים, שלא היה להם בעיה, כמו שאמרתי, באופן טבעי, להביא את החזנות האשכנזית פנימה, להביא את נעמי שמר פנימה. מוזיקלית זה מתאפשר, וגם כנראה תרבותית ונפשית באיזשהו אופן זה מתאפשר. וברגע שהתנועה הזאת תהיה לה גם שפה, כי כולם מדברים את שפת המקם, אז אפשר להיפגש בצורה יותר טבעית. אני חושב שזה כאילו, כמו שאמרתי, הסגנון הירושלמי הוא הנביא אולי, או איזה משהו שמבשר את האפשרות לאיזה קומה נוספת של מוזיקה ויצירה, גם מוזיקלית, גם רוחנית, ישראלית ייחודית. שהיא גם דרך אגב, יש בה גם פוטנציאל איחוי וריפוי חשוב בהרבה מאוד הקשרים של החברה הישראלית, אבל זה בפרק הבא. אגב, אם נתפרע מבחינה אנליטית, אני חושב שיכולה להיות עבודה מעניינת על ההשוואה של ההתפתחות של המוזיקה השחורה, נניח בארצות הברית, למוזיקה של הפיוט המזרחי פה בישראל, מהמעבר מהשוליים אל המרכז. הייתי מחפש את הקווינסי ג'ונס של הפיוט, כדי להבין פה איזה דמות, נניח שאתה יודע, זאת אומרת, היא מבחינת העומק של השנים, זה באמת שווה מחשבה. חביב עבדיה קצת נגע בזה. אם תרצה שנאמר משפט על איפה זה עומד היום, כן, יאיר כבר דיבר על העתיד. זה סופר מסקרן מה יקרה. אני קורא לתהליך הזה תהליך של ערביזציה שעבר על סגנון התפילה והפיוט הירושלמי. אמרתי קודם, זה בא מחלב ומצרים ביחד. בכל אופן, התהליך הערביזציה היום לדעתי הוא בשיאו, ואנחנו יכול להיות עדיין בתוכו, זאת אומרת, זה לא נגמר. דיברנו קודם על יגאל בן חיים, סימן טוב שי, רחמים אמר, עם הפנים מערבה וזה, ופה צריך להגיד את הדבר הזה. משה חבושה יש לו חלק מאוד מאוד דומיננטי, מרכזי, במה שקורה ב30 שנים האחרונות, או אפילו יותר 40 כבר, שהוא ממש כאילו שם כבר את המסמר האחרון בארון, של מרגע זה אנחנו מתפללים ערבית. להזכירכם, בספרי הפיוטים האלה, במהדורות הקודמות, מעל חלק מהשירים היה כתוב מתוך איזה סרט מצרי של יום שישי זה. וזה פיוטים, ספר פיוטים שהרב עובדיה חתום על, כאילו, הכל היה מאוד מעובב. עכשיו, משה חבושה, הוא כמעט החזן הראשון שגם ניגן, שהלך ללמוד מוזיקה, כן? זה התחיל ממנו. היום מלא חזנים לומדים מוזיקה, לומדים כלי נגינה, יודעים תיאוריה. קודם, הדור הקודם, זה הכל היה משמיעה, גם אבא שלי מתפלל כל שבת במקם של השבת, הוא לא, אין לו מושג מה זה מרווח ומה זה, הכל על בסיס שמיעתי. היום
הם כולם הפכו להיות סופר מקצוענים, לפעמים מבחינות מסוימות קצת יותר מהדור הקודם, כי אני לא יכולתי לדבר עם חזני הדור שלפני חבושה על מרווחים וקווינטה וטטרקורדים ודברים כאלה היום. עכשיו, עוד דבר שקרה, וזה זה מעניין, זה קצת שוב גם קשור ליהודים ערבים, לדעתי זה מאז שהרב עובדיה יוסף נפטר. היום אתה נחשב כבר לפייטן יותר מקצועי, אם אתה שר את השירים, את הפיוטים האלה בערבית. זאת אומרת, אם אתה יודע לשיר את זה בערבית, אתה עוד יותר מקצועי. אז מה שקורה מחוץ לבית כנסת, בהמון הופעות של פייטנים, ראיתי ילד בר מצווה, עולה לשיר שיר בבר מצווה שלו, שר שיר של כולתום בערבית, כל השיר, ילד בן 13. אז כאילו יהודי המזרח קצת, אולי מרגישים עכשיו קצת יותר בבית בסביבה הזאת. זה כבר גם מנבא את הפוטנציאל של המרחב, של השלום, או של המפגש, כאילו החיבור עם המרחב מתוך שפה תרבותית משותפת, לא מתוך אידיאולוגיות. מה שמדהים זה כשאתה רואה, נניח, אתה שם את זה בקונטקסט פוליטי, את הסיפור, אתה רואה שמצד אחד המוזיקה לוקחת למקום של מפגש, והמדינאות או הפוליטיקה לוקחת את זה למקום של הפרדה. כאילו, הניגודיות בסיפור הזה, זה מרתק. אז אני חושב שאפשר להגיד עכשיו שאנחנו בעצם עדים פה, אם אנחנו עוקבים אחרי המסורת הזאת, לבעצם שילוב של כל מיני דברים בפנים, כל מיני תהליכים שמבשילים ומשתלבים, ואם אפשר לסיים בצליל, בתו האופטימי הזה, שמה שאתה אמרת על האיכות הזאת של הריפוי בעצם שיש בזה, גם כלפי היחיד, וגם כלפי כל אחד והחברה שלו, והמסורת שממנה הוא בא, והמדינה והאזור באופן כללי, המוזיקה של הערבים והיהודים ביחד. תודה רבה לכם, תודה רבה לכולם. פרופסור ניסים ליאון, דוקטור נתנאל כהן מוסאי, רוני ישרן, יאיר הראל, תודה רבה. שמחה רבה.